לעצור אותי, לשאול שאלות, כרצונכם. אז בואו נתחיל. חנוכה מתקרב, ועוד מעט נתחיל ללמוד על חנוכה, ואנחנו רוצות להכיר את החומרים במערכת על חנוכה. איך נעשה את זה? אז קודם כל נבוא למפגש, וכל מי שהגיע, ברוכה הבאה, ואנחנו נלמד יחד. אבל גם לאחר המפגש, אנחנו נוכל להמשיך וללמוד בעזרת מערכת המפגשים שלנו, בתוך מצב המורה, אם לוחצים על כפתור מפגשים למעלה, מפגשים כיתה ב' ובוחרים את חנוכה, תוכלו לראות חומרים רבים, אני אכנס אליהם רגע בעצמי, לוחצת מפגשים, כיתה ב', חנוכה. בתוך נושא חנוכה תוכלו למצוא את הספירלה שמתארת מה למדו הילדים בשנה שעברה, מה הם ילמדו בשנה הבאה, מה מצופה מהם ללמוד השנה, כשאנחנו חלק משרשרת, המטרה שלנו להכין את הילדים כבר להיות מוכנים ללמידה של שנה הבאה, יש לנו תפקיד חשוב בתהליך, אז כדאי לדעת מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים. משהו חדש שהעליתי היום למערכת עבורכם, תוכן עניינים מותאם למערכת. מי שמלמדת בחוברת מלאה וגם מי שמלמדת בחוברת המקוצרת, תוכן שמראה את פעילויות החוברת במקביל לפעילויות המערכת, איפה הם מתאימים זה לזה. אם אני משתמשת בפעילות במערכת, לאיזה עמודים בחוברת היא מתאימה. אפשר להוריד את זה, להדפיס את זה, זה קובץ, טבלה, וזה בטח יכול מאוד להקל על עליכם בתכנון של העבודה. סרטונים שונים שמסבירים כלים שונים במערכת, ומערכי שיעור רבים רבים רבים, על שני הגבישים של חנוכה, גם על הגביש הראשון שנושא הניסים והסיפור ההיסטורי של חנוכה, וגם בקישור האחרון, גביש 2, יש כאן עוד בערך 7 שיעורים, על הגביש השני, על המצוות והמנהגים של חנוכה. אז יש כאן באמת אוצר גדול של חומר לשימושכם, תשתמשו בו, תשתמשו בו, תשתמשו בו. ושוב, תשתמשו בו. אז אחרי שגיליתי לכם איפה נמצאים כל הסודות, אני אראה קצת מהחומרים. אז כמו שאמרנו, החומרים בחנוכה מחולקים לשני גבישים. גביש אחד על הניסים, שמתאר את הרעיונות הגדולים, הנושא של נס הניצחון על המכבים על היוונים, נס כד השמן, שני הניסים הגדולים שקרו ליהודים בתקופה. כל המילים החשובות, יהודים, יוונים, חנוכיה, מנורה, כד שמן, ניצחון, נס וכן הלאה. הגביש השני, חנוכה מצוות ומנהגים, עוסק במה זוכרים ואיך. אנחנו משתמשים בהרבה פעלים של כל מה שאנחנו עושים בחג, מדליקים, שרים, אוכלים, מספרים וכן הלאה. וכל זה למה? כי אנחנו זוכרים את הניסים, את שני הניסים שלמדנו להם בגביש הראשון. אז בואו נתחיל להסתכל על הגביש הראשון, חנוכה על הניסים. אנחנו נתחיל בממש שיעור פתיחה לחנוכה. עדיין לא ניכנס אל הסיפור, נפתח את הנושא, נכין את הכיתה, נביא חפצים שקשורים לחנוכה, נשים על שולחן חנוכיה ונרות, תמונות של סופגניות או לביבות, אפשר גם להביא אמיתיות, סביבונים, כל מיני חפצים שקשורים לחנוכה, ונשאל את הילדים, מה חדש בכיתה? מה בא? איזה חג בא? ונזכר במילים שהם למדו בשנה שעברה. גם במערכת, בהקשר לחנוכה כמובן, גם במערכת יש משחק כזה, שבו אנחנו מסתובבים בכיתה ומחפשים דברים שקשורים לחנוכה. אנחנו קוראים לו משחק מצלמה, כי הכלי שבו מחפשים בכיתה הוא מצלמה, אנחנו רוצים לצלם דברים שקשורים לחנוכה.
כדי לצלם, הילדים צריכים להכיר את הפועל הזה, לצלם, קשר אותו למצלמה. אני מאוד ממליצה להדגים את המשחק הזה בכיתה, ביחד עם התלמידים בפעם הראשונה. הרעיון של המצלמה בכיתה יחזור על עצמו עוד הרבה פעמים בשנתון הזה, וכדאי מאוד שהם יכירו את המשחק הזה וידעו לשחק פה באופן עצמאי. אז אפשר להדגים, לפתוח ממש את המשחק, לא אפשר, מומלץ מאוד, לפתוח ממש את המשחק ולהדגים, זה מה שאני אעשה מיד, ואראה לכם את המשחק. יש מישהי שיש לה איזושהי בעיה? בסדר. אז אני אפתח את המשחק ואני אראה איך משחקים. ניכנס לחנוכה. זה הזמן להזכיר את המיקוד. לפני שמגיע חג, אנחנו רוצים שהילדים, כשהם נכנסים למערכת, יהיו ממוקדים בגביש הנכון, ולא יצטרכו להתחיל לגלול מתשרי. בשם כך, יש לנו כפתור מאוד מאוד פשוט, שממקד את התלמידים של כל הכיתה בלחיצה אחת. הנה אני אראה לכם. כפתור של מטרה, עיגול של מטרה, קליעה למטרה, ליד השם של הגביש. אני רוצה שהגביש הראשון של חנוכה יהיה ממוקד, אני נחץ על כפתור מיקוד כיתה, נכניס את החץ לתוך המטרה. ועכשיו כשאני אכנס למצב תלמיד בכפתור השמאלי למעלה, אני אראה את הגביש הראשון של חנוכה גדול ובולט, ואתם ראיתם שהכל זז לכיוון שלו, לא צריכה לחפש אותו, כל התלמידים של הכיתה יגיעו למקום הנכון. ולחיצת כפתור קטנה, חסכתי 5 דקות בשיעור מתוך 40 דקות, זה המון, אז תשתמשו בכפתור הזה. ועכשיו אמרנו שנדגים את משחק המצלמה. הוא נמצא בחטיבה הראשונה, חטיבת התחלה, וקוראים לו איך יודעים שחנוכה בה. הוא קצת יהיה מוזיקה בהתחלה, ואז אני אשתיק אותה ואסביר. נראה כמה זמן ייקח לו לפתוח את המשחק. קצת יותר מדי. איך יודעים שחנוכה בא? בבקשה לחפש ולצלם תמונות מתאימות למילים שעל המצלמה. חנוכה על קו הזמן. הנה אני אסגור את הרמקול של המוזיקה. מה שמחפשים כתוב על המצלמה. אנחנו מחפשים חנוכה על קו הזמן. אנחנו יכולים לתפוס את המצלמה או בעזרת היד או בעזרת העכבר ולגרור אותה לכל הכיוונים. ואם אני לוקחת אותה ממש עד הקצה, אז התמונה ממש זזה ואנחנו מטיילים בכיתה. ימינה ושמאל. אם אני לא מבינה מה כתוב ואני רוצה לשמוע, אני יכולה כמובן ללחוץ על חנוכה על קו הזמן. אז אני יודעת שאני מחפשת את קו הזמן, אני אגיע עד לקו הזמן. אם הילדים לא יודעים קו זמן, אז לפני שאני שולחת אותם למשחק הזה, אני חייבת להכין אותם. למושג קו הזמן, אם קו הזמן לא תלוי בכיתה, כדאי מאוד שהוא יהיה תלוי. להראות להם, זה קו הזמן, איפה חנוכה על קו הזמן? הנה, חנוכה. ועכשיו אני לוחצת על כפתור המצלמה. חנוכה על קו הזמן. הצלחתי. ספרונים על חנוכה. עכשיו אנחנו מחפשים את הדבר הבא, ספרונים על חנוכה וכן הלאה, יוצאים לדרך בכיתה לחפש. אז כמו שאתם רואים, המושג לצלם לא מוכר לתלמידים, צריך להכין אותם לצלם. גם לדברים שמחפשים. הנה ספרונים, הילדים קוראים ספרונים, אני שמה את המצלמה. ספרונים על חנוכה. עוד דבר שכדאי להראות לילדים. הפתעה. חוץ מההפתעה, שזאת מתנה שהם פגשו כבר בכמה משחקים, יש כאן אלבום, בדומה לאלבום שיש במצלמה, שאם אני לוחצת עליו, אני רואה את התמונות שכבר צילמתי. וזה מצטבר עם כל, התמונות שאני אעסוק. אם כך, אני צריכה להכין את הילדים גם למושג הפועל, לצלם, מצלמים, מצלמה, וגם לחלק מהמושגים שאולי הם לא זוכרים או לא מכירים. קו הזמן, אם הילדים לא מכירים, צריך להכיר להם לפני שהם נכנסים אל המשחק, כדי לא ליצור תסכול. לא סיימת את המשחק. אם כך,
שיחקנו את משחק המצלמה, ואני רוצה להראות לכם תמונה של מורה מישיבת העתיד, יעל קוראים לה, היא ממש עשתה מצלמה גדולה, והסתובבה איתה בכיתה, והדגימה לילדים איך היא מצלמת דברים בכיתה האמיתית. זאת הייתה הדרך שלה להכין את הילדים למשחק במחשב. הילדים הגיעו למשחק במחשב אחרי שהם עשו את אותה פעולה בכיתה. אפשר גם לקחת את הטלפון הרגיל, האמיתי, ולהגיד, הנה, אני מצלמת. אני מצלמת סופגניות, אני מצלמת לביבות, אני מצלמת ספרונים. איפה הספרונים? ונצלם אותם ביחד, ואז לשלוח אותם למחשב, לעשות את זה לבד. בכלל, לפני כל כלי חדש, כל משחק חדש שאנחנו פוגשות במערכת ואנחנו יודעות שהתלמידים עדיין לא שיחקו, מאוד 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 חשוב להדגים. זה יכול לחסוך הרבה עוגמת נפש וגם הרבה זמן. אז אמרנו שהגביש הראשון מדבר על הסיפור ההיסטורי, אז באמת הגענו אליו עכשיו. בואו נראה. אחרי שנעשה את ההתחלה, יש את שיר החודשים, מוכר לנו מתשרי, והפעם עוסק בכסלו, אז שוב יש כאן שיר ואנימציה, שכמו שראיתם בתשרי, עם חפצים שקשורים לחג החנוכה, מתי חנוכה, מתי נגמר חנוכה, כדאי להסתכל בלוח השנה, להדביק בחוברת את החודשים הרלוונטיים, ולהסתכל מתי מתחיל חנוכה, מתי נגמר חנוכה, ועל מה אנחנו מודים, על הניסים שהיו. זה השיר הזה, אני לא אפתח אותו עכשיו, אבל בואו נכנס לעניין של הספר. הספר המונחה, הניסים בחנוכה. יש לנו את הספר הזה מודפס, ויש לנו אותו במערכת בשתי וריאציות. בפעילות 3 כספר אנימציה, פעילות 4 כספר לקריאה והקלטה. שימו לב שאין כאן פעילות הבנה על החלקים של הספר, הספר בנוי בחלקים, במערכת אין פעילות הבנה על החלקים של הספר, בפעם הזאת אנחנו נעבוד עם הפעילות שבחוברת. זאת אומרת, אנחנו עובדים בשילוב דיגיטל ופרינט ומודפס בצורה כזו. אנחנו נצפה באנימציה בחלק מהסיפור, נאמר בחלק הראשון, היהודים חיו בארץ ישראל. נצפה פעם אחת, נצפה פעם שנייה בעזרת שאלות מנחות, מי חי בארץ ישראל? איך הם מרגישים? היה טוב בארץ ישראל? העניין של הרגשות מאוד משמעותי בסיפור. היהודים היה טוב, ליהודים לא היה טוב. נעשה עם הילדים עבודה עם שאלות מנחות על הסיפור המופש, על הלוח החכם. לאחר מכן, נשלח אותם על החלק הזה לעשות עבודת הפנמה בעזרת החוברת בהבעה בכתב. אפיק תקשורת שלא בא לידי ביטוי כל כך במערכת שלנו, הם יקראו מהספר המודפס ויעבדו בעזרת החוברת. הסיבה שאני אומרת מהספר המודפס, בגלל שהחוברת מפנה לעמודים. חוברת אומרת עמוד 5, יש כזה סביבון קטן, כתוב עמוד 5, עמוד 6, החוברת ממש מפנה את הילדים לעמודים, העמודים האלה מתאימים לסיפור המודפס. הם לא מתאימים לעמודים של הסיפור המופש במערכת. ולכן חשוב לזכור שכשהילדים עובדים בחוברת, לתת להם את הסיפור המודפס שיעבדו איתו. אחרי שהם עשו את זה, הם יכולים גם לקרוא בעצמם את הקטע הזה בספר הדיגיטלי, ואולי אפילו להקליט את עצמם, קוראים קטע שהם כבר מבינים אותו, כי הם ראו אותו באנימציה, הם עשו עליו שאלות הבנה, ועכשיו כשהם קוראים, הם גם מבינים מה הם קוראים. זה דרך אחת, אתם יכולות לחשוב על דרכים אחרות ללמד את הסיפור, אבל זאת בהחלט דרך שמשלבת אפיקי תקשורת שונים. יש פה גם האזנה לסיפור המופש, גם הבאה בעל פה, ושאלות שאנחנו נשאל, לסיפור, גם כתיבה בהפנמה, גם קריאה והקלטה, באמת הרבה מאוד אפיקי תקשורת שבאים לידי ביטוי בצורה הזאת,
ומומלץ להשתמש בזה כך. אם יש מישהי שיש לה המלצה אחרת או מניסיונה, משהו אחר שהיא עשתה, נשמח לשמוע. אם לא, אז נמשיך. אבל בהחלט הספר עצמו מאוד מרשים, יש לו אנימציה מאוד יפה וילדים מאוד אוהבים אותו. לאחר שלומדים את כל חלקי הספר, יש פה כמה חלקים, 8 חלקים שאפשר ללמוד אותם בשמונת ימי חנוכה, אם לומדים בהם, ואם לא, כמובן בשבת אנחנו לא לומדים, וגם לא בראשון, אז נתחיל כמה ימים לפני. יש פעילות של סיכום של כל הספר. גם הפעילות הזאת היא פעילות שהתלמידים עדיין לא פגשו כמוה במערכת. היא מאוד פשוטה להבנה, מבחינה היא מאוד אינסטינקטיבית, אבל בואו נסתכל עליה ונבין אותה. הפעילות הזאת, פעילות מספר 5, קוראים יהודים או יוונים. מקווה שזה ייפתח בקלות. הרעיון הוא סיכום של כל הסיפור, מתוך השאלה האם זה יהודי או יוונים. אנחנו בעצם מקבלים את כל הסיפור ההיסטורי, מרוכז, קצר, ובצורה שפעילה מאוד על ידי הילד, כי הילד ממש פעיל בתוך בניית הסיפור. בואו נראה, נו, באמת תפתח לנו תעשה טובה. אם זה קשה לו, כשיש הרבה אנשים בעל הזום, זה לוקח לו יותר זמן. ניתן לו עוד שנייה, אם לא, נוותר. טוב, נוותר לו. אני אגיד בכמה מילים. המשחק הוא... מי אמרו את המשפט? בבקשה לקרוא ולהקליק. יהודים או יוונים? יש לנו רצף של משפטים. למטה, שני מגינים יוונים. רואים, לחצתי, הפך השרביט ליווני, או אם אני לחץ על המגן דוד, הוא הפך ליהודי. יש לנו כאן משפט. מעכשיו, ארץ ישראל שלנו, של היוונים. אין כאן קריאה, אני חייבת לקרוא בעצמי, אין לי כאן עזרה של סאונד. ואני בוחרת. אני חושבת שיאמרו אותו היוונים. אז אני לוחצת על היווני ומביאה אותו לסימן. מעכשיו, ארץ ישראל שלנו, של היוונים. בגלל שאני לחצתי, הופיעו הדמויות בתוך הסיפור ואמרו את המשפט שלהם. עכשיו אני אמשיך הלאה שמאלה להמשך הסיפור, ויש לי עוד משפטים. מה יקרה אם אני אענה לא נכון? בואו נראה, אני אקח את היהודי ושים אותו כאן. מי אמרו? אסור ליהודים לאכול אוכל כשר. אז קיבלתי הקראה של המשפט, מה שלא היה לי קודם. אני מבינה שזה לא יהודים, אני לוקחת את היוונים. שמה אותם. אסור ליהודים לאכול אוכל כשר. והנה המשפט הבא, וכן הלאה. אנחנו רוצים לאכול אוכל כשר. אז בצורה מאוד חווייתית, אנחנו בעצם בונים את כל הסיפור ב5 סצנות. לפני הגזרות, אחרי הגזרות, המלחמה, הניצחון, ונס קד השמן, 5 או 6 סצנות, לא ספרתי בדיוק, אבל בקלות היה... לא סיימת את המשחק. את כל הסיפור בעזרת הביטוי יהודים או יוונים. זה בגדול הגביש השני של יהודים או יוונים. יש כאן עוד כמה שירים שמסכמים בעצם את הניסים. אמרנו שהמוקד של הסיפור, שיש שני ניסים, נס הניצחון, נס קד השמן, כל אחד מהם קיבל כאן שיר בפני עצמו, השיר סביבון סוף סוף סוף, אפשר להשתמש בו כאן, אפשר להשתמש בו גם בחלק השני של המנהגים, כי הסביבון הוא בעצם מנהג של חנוכה. הסיבה ששמנו אותו כאן היא בגלל ש... וזה מדבר על איפה היה הנס, כלומר, היו ניסים, איפה היו הניסים? בארץ ישראל. אז הוא קשור גם לניסים וגם למנהגים. אפשר להפעיל אותו כאן, אפשר להפעיל אותו שם, אפשר בשניהם כמובן.
והספרון יהודה הגדול ויהודה הקטן הוא ספרון שמופיע גם בגרסה המודפסת, לא שינינו אותו. יש לו כאן גרסה של קריאה עצמית והקלטה, ופעילות של סדר הסיפור. עכשיו חשוב לשים לב, בפעילות הזאת יש כמה שלבים. בשלב הראשון יש התאמה בין המשפט לתמונה, יש 5 תמונות ו5 משפטים, וצריך לגרור את המשפט לתמונה המתאימה. בשלב השני, נסדר את התמונות והמשפטים שהתאמנו לפי סדר הסיפור. בשלב השלישי, שהוא שלב שצריך להכין את התלמידים אליו, אנחנו נותנים לילדים בעצם לכתוב את התמונה השישית. בסיפור יהודה ישן וחולם שהוא מגיע לארץ ישראל ועוזר ליהודה המכבי למצוא את כד השם. והשלב השלישי של הפעילות הוא לנסות לכתוב מה יהודה אומר לאבא ואמא כשהוא קם בבוקר למחרת, החלום. בעצם לחשוב על המשך הסיפור. יש כאן כמה אתגרים. אחד זה הכתיבה במערכת, שלחלק מהילדים היא לא קלה. והראשון, האתגר הראשון הוא ניסוח המשפט. אני מאוד ממליצה, א', לא כל הילדים חייבים לעשות את השלב השלישי. אבל אם יש לנו ילדים שאנחנו חושבים שזה מתאים להם, אפשר להכין אותם לזה. לתת מילים, לדוגמה, תבנית לשון של יהודה אמר לאבא ואמא, דוגמאות כמו, הייתי בבית המקדש, ראיתי את יהודה המכבי, או מה שילדים ירצו להגיד, לעזור להם לבנות את תבנית המשפט, ואז לשלוח אותם, לכתוב אותה ממש במחשב. כלומר, שזה יהיה להם כבר כתוב על דף או משהו שהם כתבו, או שהם חיברו מילים שהם קיבלו למשפט, מילים בכרטיסים, למשפט שהם בחרו לבנות אותו, ורק אחר כך ללכת לתוך המערכת ולכתוב את זה, כי האתגר של לחפש את האותיות במקלדת הוא עדיין קשה, אז לחלק את האתגר לשני שלבים, קודם לדאוג לניסוח המשפט, ואחר כך לכתיבה ממש. זה בעצם הגביש הראשון, גביש חנוכה על הניסים, שאותו אנחנו כמובן מתחילים בראש חודש כסלו, כי הוא הבסיס כדי להגיע לנושא של המצוות והמנהגים. עד כאן שאלות, הערות, הצעות, תרגישו חופשי לתת לנו מניסיונכן. יש פה הרבה מורות מנוסות שאני רואה את הפרצופים. נשמח מאוד לשמוע. אוקיי. אז אני אמשיך. על משחק יוונים ויהודים, אני מכינה את המשפטים על דף, אני מדפיסה אותם, ואני מביאה יווני ויהודי, ואני קודם כל משחק איתם על השטיח. הילדים מאוד אוהבים את זה. רק מי מדברת? אני לא רואה. קובי אדמון. נעים מאוד. אז תודה. אז הנה, באופן כללי זה נכון הרבה פעמים לעשות הקדמה למערכת במשחק מחוץ למערכת. אז טובי, שלום טובי. לא, אני פשוט לא רואה אותך. בלי מצלמה, נכון? צריכה לראות. אבל תודה על הרעיון, להכין את התלמידים למשחק, אחר כך הם מגיעים למשחק, הם כבר מתמודדים איתו ממש מצוין. כמובן שזה גם עניין של רמות, אם יש לי קבוצות, אם יש קבוצה חלשה, אני יכולה להכין אותה יותר, קבוצה חזקה, להכין אותה פחות. זאת גם יכולה להיות אדפטציה של רמות בכיתה. כלומר, קבוצה אחת איתי מתכוננת ועושה פעילות, גם במשחק שאמרתי שמסדרים את הסיפור לפי הסדר, כן? ביהודה הגדול ויהודה הקטן. אם אני חוזרת רגע לכאן, לסדר הסיפור. ראיתי מורה שממש גזרה תמונת מסך של שני השלבים, גם של המשפטים והתמונות בנפרד, וגם של התמונות עם המשפטים,
ונתנה לילדים לשחק את זה לפני שהם הגיעו למערכת. הם קודם עשו את הפעילות לבד, על השולחן, שיחקו על השטיח, ורק אחר כך עשו את זה במערכת. זה רעיון שכדאי להשתמש בו הרבה, בכל דבר שיש. שאלה על זה, אפשר להדפיס את זה מהמערכת? את התמונות? אז תראי, אין כאן כפתור הדפסה, אבל את יכולה לצלם את המסך ולהדפיס. אם יש לך אייפד, את יכולה לעשות פשוט צילום מסך. במחשב הנייד יש כפתור שקוראים לו, יש כלי שנקרא סניפינג טול, שנמצא בכל מחשב שיש בו Windows. זה כלי נפלא שלא כל כך מכירים אותו, אבל הוא בעצם מאפשר לגזור כל דבר על המסך, להעתיק ולהדפיס בקלות. פשוט תכתבו בחיפוש של המחשב סניפינג טול. ואתם תראו שזה ממש כלי קליל וקסם, הוא עושה קסם. רמה? כן? שרון עובדת עם מק, ובמק אין את הסניפינג טול אוטומטי, אז שרון או שבית ספר יקנה לך את זה, או שתשתמשי ב... יש כפתורים, אני צריכה למצוא אותם, אני אגיד לך מה הם. אוקיי, תודה. אוקיי, אז מק אני באמת לא מכירה, אז תודה נעמה. אבל זה הרעיון. אוקיי, אז בואו נסתכל על גביש מצוות ומנהגים. ניכנס אליו רגע במערכת, ונגיד כמה מילים. אז אנחנו רוצים גם לזכור שאנחנו לומדים על החגים, ואנחנו מאוד חשוב לנו לדעת על החגים. החגים הם גם כלי בשבילנו לחזק את אוצר המילים של חיי יום-יום. כלומר, פעלים בהווה, יש גם ביום-יום וגם בחגים. אנחנו שרים תמיד ואנחנו זוכרים תמיד, אבל החגים הם הזדמנות באמת לחזק את הפעלים האלה. והגביש הזה הוא כולו גביש משלב בין באמת הלימוד של המנהגים והמצוות, שהן חשובות ביותר, והן נושא חשוב לקראת החג, והן גם הזדמנות לפמפם את הפעלים. אני אומרת את זה כי יש לנו בכיתה לוח של הווה, ומאוד מאוד מומלץ להשתמש בו בצורה מאוד משמעותית בגביש הזה, עם כל הפעלים שאנחנו לומדים. השיר איך זוכרים את הניסים, מה זוכרים ואיך זוכרים בחנוכה את הניסים, הוא מלא פעלים, אנחנו זוכרים נרות חנוכה, מדליקים, סופגניה, אוכלים, סביבונים, משחקים, כל הפעלים האלה, הם ממש פעלים פעילים שילכו איתנו מחנוכה גם לחיי יום-יום. אז קחו את זה ככה איתכם בראש, ותשקיעו בזה, כי זה ייתן את הפרי שלו גם בחיי יום-יום אחר כך. אז אנחנו נשיר את השיר זוכרים את הניסים, זה שיר באנימציה, נשיר אותו כל הזמן, נפתח איתו שיעורים, נרקוד אותו, נעשה אותו גוף ולשון, להשתמש בכרטיסים, לטחון את השיר הזה, עד שהילדים כבר לא ירצו לשמוע אותו יותר, אבל זה באמת, זה שיר חמוד וכיפי ומאוד מאוד פשוט להתחבר אליו. הילדים גם יכולים לשיר אותו בעצמם, בפעילות 2, לקרוא את השיר, להקליט את עצמם שרים. על השיר הזה תהיה גם פעילות הבנה, ומשחק משפטים. אני אדגים את המשחק, כי גם הוא יחסית חדש לתלמידים, אז נכיר אותו בעצמנו. הרעיון של משחק המשפטים הוא תבנית הלשון. לא רק מילים בודדות, אלא לבנות משפט. כל המשפטים במשחק בנויים מהשיר, לקוחים מהשיר, אבל הם בפרפרזה על השיר. כלומר, אם היה בשיר רבים, אז יש גם יחיד ויחידה במשחק. אותה תבנית לשון, אבל יחיד ויחידה, ורבים ורבות. אז בואו נראה רגע את הדוגמה. אני מזכירה לכם שהמשחקים במערכת שלנו בדרך כלל בנויים בשבעה שלבים, וכל הילדים בכיתה נכנסים לשלב הרביעי, שהוא שלב הרמה הנדרשת של הגיל הזה, של כיתה ב'. אם הילד לא מצליח, המשחק יוריד אותו לרמה אחת, שזה בעצם רמה של כיתה א', ולאט לאט קודם זכר, אחר כך נקבה, ובלי ירוב, ועם צבעים, ירוק וכתום, ולאט לאט יעזור לו להתקדם ולהגיע
לשלב 4 בחזרה. בואו נשמע את ההוראה. אז הרעיון פה הוא להכניס את המילה הנכונה למשפט. סבא, על נרות חנוכה. ויש לנו ארבע אפשרויות, כולם אותו פועל, אותו שורש בזכר, נקבה, רבות, רבים. אני צריכה להסתכל על התמונה, התמונה עוזרת, תגידו לילדים להסתכל על התמונה, כי התמונה מראה לי שיש רק איש אחד, ובמקרה יש לי כאן עיגול ירוק אחד, אז גם אם אני לא זוכרת מה זה מברך ומה זה מברכת, אז העיגול הירוק עוזר לי בשלב הזה, ואני לוחצת עליו, והוא מברך לנסוע, וכשהוא מגיע למקום הנכון, אני צריכה להכניס אותו פנימה. הנה. סבא מברך על נרות חנוכה. שמעתי את המשפט המלא, ראיתי אותו כתוב, וגם התמונה נצבעה והפכה לחיה. ככה השלבים מתקדמים, זה נהיה יותר קשה, יש יותר מילים חסרות, ירדו גם הכתומים והירוקים מהצדדים. יש תמיד רמז, תזכירו לילדים להשתמש ברמז, כפתור הפאזל עם סימן השאלה עליו. מזכיר לנו מה זה זכר, מה זה נקבה, מה זה רבים, מה זה רבות. ומי שעדיין לא מצליח, יאבד אריות. אם מאבדים את כל אריות, בעצם הפסדנו במשחק ונצטרך להתחיל מחדש. דבר נוסף, אפשר לשחק לאט, ואפשר גם לשחק מהר. כפתור הזמן הזה, שנראה כמו מד הדלק במכונית, מאפשר לנו לשחק עם המהירות. אפשר לרמוז לילדים מתקדמים, לשחק יותר מהר, יותר אתגר, או להפך, מי שמרגיש שקשה לו, שינסה להעיד את הקצב. לא סיימת את המשחק. ושוב, המשחק הזה יופיע בווריאציות שונות לאורך השנה. תשקיעו את הזמן להסביר להם איך משחקים, ותוכלו אחר כך לראות תלמידים הרבה יותר עצמאיים בלמידה. ברגע שיש להם את הכלי מוכר, הם יוכלו לרוץ עליו לבד בצורה עצמאית ואישית. אם אנחנו לא נשקיע בהדגמה, אנחנו נשלם על זה את המחיר אחר כך. רגע, זאת אומרת שהילד יכול להחליף את המהירות של המשחק שלו? כן, כן. יש לאט ומהיר. זה לא אין אפסוף אפשרויות, אבל המהירות שהמילים נוסעות על המסוע הזה יכולה להיות יותר מהירה, ואז הוא יכול לפספס. כן. הבנתי, בסדר, תודה. זה מה שגם רציתי לשאול אותו דבר, אז הילד מחליט כמה מהר וכמה לאט שהוא רוצה לשחק במשחק הזה. כן, האמת ששניהם די לאט, זה לא שאחד טס ואחד הולך נורא נורא לאט, אבל יש הבדל, ואם הוא יכיר את הכפתור, הוא יוכל להחליט לבד, ואת גם יכולה לעזור לו אם את רואה שהוא צריך, או לאט מדי או מהר מדי, תזכירי לו שיש את הכפתור הזה. אוקיי, תודה. זה יכול לאתגר את הילדים המתקדמים, שהם משחקים יותר מהר, והם מרגישים שהם מאותגרים יותר. עכשיו, אם כבר שיחקנו במשחק, בואו נציץ רגע על דוח של משחק. כך נראה דוח, כן, כאילו, של משחק כזה. אתם רואות, או שאני אגדיל את המסך קצת? כולם יודעות איך להגיע לדוח, או שאני אראה את זה? אני אראה אם המערכת תשתחרר לי מהגלגולים. אני מיד אראה איך מגיעים לדוח, על כל פעילות במערכת יש דוח. דוח זה הנתונים של מה שהתלמידים עשו בכיתה. ואני רוצה לבדוק מה התלמידים שלי עשו. למה חשוב לי לבדוק מה התלמידים עשו? בגלל שככה אני יכולה לדעת אם הם מבינים את החומר, אם החומר נלמד, מה אני אמורה לעשות מחר בכיתה, על סמך מה שקרה היום בכיתה, יכול להשתנות. אם אני רואה שחשבתי שלימדתי, אבל כל הילדים קיבלו 25, כמו רמה אהרוני, התלמידה הגרועה הזאת, שקטני, אז כנראה שמשהו לא עבר ביני לבינם. יש לי כאן
כלי נפלא ללמוד על מה שקורה אצל התלמידים. אז בואו רק נראה, בגלל שזה משחק וקצת שונה מדוח של פעילות רגילה, שמות התלמידים בצד הזה, כמה הם עשו מתוך המשימה בצורה גרפית, מאחר ולמשחק יש 7 שלבים, אז כל שלב נצבע כחלק שביעית מתוך השלם, אפשר לראות שאני עשיתי שלב אחד בערך, אין לי כאן תאריך הגשה, כנראה יצאתי באמצע של שלב, הפעילות לא הסתיימה מבחינתו, התחלתי בשלב 4, סיימתי בשלב 1, מה זה אומר? זה אומר, כמו שאמרתי, כל הילדים מתחילים בשלב 4. אבל אם תלמיד לא מצליח פעמיים את שלב 4 נכשל, המערכת מורידה אותו לשלב 1, לשלב הכי נמוך, הכי קל. סך הכל הייתי במשחק 5.5 דקות, וקיבלתי ציון מאוד נמוך, שהוא 25. מה דעתכם, מה הייתם אומרים לתלמידה הזאת, אהרוני רמה, מה הייתם מייעצים לה, אחרי שאתם רואות את, את הדוח הזה? לנסות שוב. קודם כל לנסות שוב. יפה. תראו, לא ניסיתי הרבה. אפשר לראות שגילה שיחקה הרבה זמן במשחק. היא שיחקה כמעט 20 דקות במשחק. ואני בסך הכל עשיתי 5 דקות, אז באמת יכול להיות שאם אני אנסה שוב, באמת אני אצליח. יש לי סליחה, רמה, יש לי לגבי הזמנים. אם הילד פותח את המחשב, הוא מתחיל לעשות את העבודה, עוזב את המחשב, לא סוגר, לא מסיים את העבודה, אז בעצם יופיע לך שהוא היה על הפעילות הזאת הרבה זמן, שבעצם הוא לא עבד. אז זה לא נותן לך... זאת אומרת, יש ילדים כאלה, את יודעת, שלא מגישים או שמגישים אחר כך והם באמצע שכחו. לא שאני נצמדת יותר מדי לכל התוצאות של הזמנים, מפני שאצלנו לא נותנים ציון ממש, נותנים הערכות. אז אני לא נצמדת למספרים ולזה... יש לי ילדים שעושים את העבודות, הם אומרים שמגישים, זה לא מגיע אליי. אני לא מקבלת את התוצאות שלהם. אז, ואני לא יודעת אם זה בגלל המערכת, בגלל המחשבים שלהם בבית, או שהם לא עשו משהו. יש לי ילדה ישראלית, לדוגמה, שהיא אוהבת לעשות את הפעילויות, ושום דבר, הרבה מאוד מהפעילויות שלה לא מופיעות אצלי. אז האם יכול להיות יכולה להיות תקלה במערכת שאני לא מקבלת את את התוצאות של העבודות של הילדים? תראה, הכל יכול להיות, תקלות לפעמים קורות, המערכת לא אמורה להיות כל כך פגיעה לתקלות, מה שבדרך כלל יכול לקרות, שהיא אומרת שהיא עשתה, אבל היא לא סיימה. שאם לא מסיימים שלב, מה שעשית בשלב הזה לא נרשם. המחשב לא יכול לתת ציון על רבע עבודה. אם יש פעילות עם כמה שלבים, והיא עשתה שלב אחד והפסיקה באמצע השני, אז בעצם התוצאה תהיה רק על השלב הראשון. אם היא עשתה רק אחד והפסיקה, אז גם על זה לא תהיה תוצאה. כי המחשב לא יכול לתת תוצאה בלי, אין לו אפשרות לחשב את זה. יכול לחשב רק דבר שלם. אז מאוד מאוד חשוב להגיד להם לסיים פעילות עד הסוף. יש לי גם שאלה אם אפשר על אותו נושא, יכול להיות שזאת תהיה הסיבה לשאלה שלי, בגלל שגם כן יש לי תלמידה ישראלית, וכשזה הגיע לאוצר מילים, היה לציון של איזה 70 או משהו, זה לא היה כל כך הגיוני, יכול להיות שפשוט היא לא סיימה את כל התרגיל, ולכן היא קיבלה את התרגיל כזה. בהחלט, כי התרגיל, הציון הוא משתכלל על כל התהליך, אז בהחלט יכול להיות שזאת הסיבה. גם בהקשר הזה, אני שקיבלתי פה 25, פשוט לא עשיתי את הכל. אם אני אעשה עוד כמה שלבים, אני יכולה להעלות את הציון שלי. בהחלט יכול להיות. רמה, רציתי לשאול, אם יש ילדה שאני יודעת שהיא תלמידה מתקשה, וקשה לה במשחקים, אני יכולה לגשת אליה ולכתחילה לתת לה להתחיל מרמה אחד, כי אני רואה שכשהיא נכנסת ברמה 4, היא פשוט מאוד מאוד, מאוד frustrated. היא לא יכולה להמשיך עם זה. אז כדי למנוע את האכזבה הזאת, יש אפשרות להכניס אותה ברמה 1 ולא ב-4? גם לי יש שני תלמידים ככה. לצערי הרב לא. כלומר, אין לנו אפשרות
לבחור באיזה רמה התלמידים ייכנסו למורה. המערכת היא אוטומטית בהקשר הזה. יכול להיות שבעתיד יהיה, כרגע אין. מה שאפשר לעשות זה להיפסל מהר פעמיים בשלב הארבע, ובעצם לתת לה להתחיל כבר משלב אחד, אבל זו דרך מאוד מגושמת. לפי דעתי אפשר להתחיל לשם משלב אחד. אנחנו מתחילים בכלל שלב ארבע, יורדים למטה לכפתור למטה, ונוחתים לשלב אחד לתלמידים האלה. אני לא בטוחה שאפשר, אבל אפשר לנסות. אני זוכרת שבהשתלמות הם אמרו שלנו אין שליטה על הרמה. כן, אבל אם אני נכנסת למשחק, פשוט נכנסת למשחק, הלחצת על כפתור השלבים ועוברת לשלב אחד, יכול להיות שהוא יהיה פתוח. זה מה שאני עושה לילדים מתקשים. אז בואו נבדוק את זה, אני נכנסת רגע למשחק. רק במשחקים או זה גם בפעילויות הבנת הסיפורים? לא, בפעילויות את לא יכולה, כי בפעילויות הרמות לא בשליטה של שום דבר. כולם עושים את כל השלבים. במשחקים יש הבדל בין השלבים ברמות השונות. יכול להיות, טובי, זה את אמרת, את נכנסת לכפתור השלבים. אני נכנסת, עכשיו הוא יתחיל לך ארבע, תיכנסי לכפתור השלבים. כן, אני גם עושה את זה, אני עושה את זה. אני גם עשיתי. החשבון של הילדה אני עושה את זה. כן, אז זאת הדרך, אין דרך יותר קצרה מזה, בוא נגיד ככה. זאת הדרך. אין לי שליטה מהחשבון של המורה. לא. לא, מהחשבון של המורה לא. אם אני עומדת ליד הילדה, אז אני יכולה להיכנס אצלה, איפה שכתוב לי מספר הרמה, ואז ללכת למספר אחד. כן. נכון. כן, נכון. תודה. אז זאת הדרך הכי... הכי הגיונית לעשות את זה, בהחלט. רק עוד דבר אחד רציתי להסב את תשומת לבכם לגבי הדוחות. רואים כאן שתי תלמידות, נעמה וגילה. שתיהן קיבלו ציון מאוד גבוה. אבל מה ההבדל ביניהם? רואים את זה או שזה קטן מדי? השלב. קודם כל השלב, נכון. נעמה סיימה את שלב 6, וגילה... תאריך. וגם הזמן, וגם התאריך. תאריך פחות רלוונטי לנו כרגע, אבל אפשר לראות שנעמה עובדת הרבה יותר מהר, ומצליחה מאוד, וגילה עובדת הרבה יותר לאט, וגם מצליחה יפה מאוד. כלומר, אנחנו יכולים ללמוד על דרכי הלמידה של התלמידים. פעם הבאה, אם ניתן לגילה 10 דקות לעשות משהו, והיא לא תצליח, אז קודם כל לא צריך להיבהל, אנחנו יודעים שגילה יכולה להצליח, היא רק צריכה קצת יותר זמן. ולהפך, לא ניתן לנעמה להתמרח, כי חבל על הזמן שלה, היא יכולה לעשות מהר ולהצליח. אז שימו לב שמהדוחות אפשר ללמוד דברים לכל מיני כיוונים, ובאמת, אבל גם כמו שאמרה, לא לקחת את זה מדי קדוש, לפעמים ילדים משאירים פעילות פתוחה ומתעכבים, ורגע הולכים ורגע חוזרים, לשים לב, אבל באמת אפשר ללמוד מזה דברים על הילדים, וזה כלי נהדר. גם לקראת, אם יש לכם ישיבות פדגוגיות עכשיו, או ישיבות עם ההורים, אפשר ללמוד מהדוחות דברים על הילדים, זה מקום מצוין להציץ בו הרבה. את מראה לה התוצאות של הדוחות לפעמים? אני מציעה להראות, אבל לא את הדוחות האלה, אלא את הדוחות המסכמים. כלומר, דוחות של ילד שהם מסכמים לאורך תקופה. יכולה להראות... לנו יום הורים שבא שעבר, אני פסתי לכל ילד הדוח אישי שלו, וזה היה הורים ממש מפסיד מהתוכנית. הם אמרו, וואו, זה לא, פעם בשנה שבוע זה דבר. אז כל הכבוד את העם. תודה, תודה. אז עשית את זה, אבל מהדור המסכם. לא סיימת את המשחק. כן, וגם ביקשתי מהספורט, משכו לי את המילים באנגלית, כי יש הרבה הורים שלא יודעים מה זה אותם מילים, לא יודעים מה זה הבנה, לא יכולת עכשיו, כל השבים. כל המיומנויות. כן, כל המיומנויות. אז הם שלחו לי את זה באנגלית, פעשתי את זה לכל ילד, אמרתי לדוח שלו. איזה יופי. אז אני רק אראה, הדוחות המסכמים נמצאים פה למעלה, בניגוד לכל דוח על כל פעילות שנמצא בשורת הפעילות עצמה, פה באייקון הפינתי, הדוחות המסכמים נמצאים פה למעלה, אני לא אכנס אליהם עכשיו כי זה לא הנושא של המפגש שלנו, אבל על כל תלמיד אפשר לקבל דוח לפי תקופה.
אפשר להזין תאריכים שאת רוצה, כמו שאת עושה בחשבון בנק, באינטרנט, מזינה מאיזה תאריך עד איזה תאריך את רוצה את הנתונים, ואת מקבלת את הנתונים על התלמיד לפי מיומנויות הלשון שהוא למד באותה תקופה. את זה בהחלט הייתי מראה למורים, כמובן להורים, כמובן לכל הורה רק את הדוח של הילד שלו, ובשום אופן לא הדוח של ילד אחר, אבל זה כלי מאוד מרשים ומאוד יעיל לעזור להורים להכיר את ה... ולך, כמובן, את היכולות של הילד שלהם. אבל לא לשכוח שזה חלקי, כי המערכת לא בודקת דיבור, המערכת לא בודקת כתיבה, שני הדברים האלה אין לנו ציון במערכת. המערכת בודקת קריאה, היא יכולה לבדוק הבנת הנקרא, המערכת בודקת האזנה, אבל היא לא יכולה לבדוק את הכתיבה ואת הדיבור של הילד. אז זה מאוד חשוב לזכור שזה חלקי. זה לא משקף את כל היכולות של הילד. אוקיי? נחזור לגביש שלנו. עוד דבר נחמד שיש לנו בגביש של חנוכה, שלא היה לנו עד עכשיו למיטב זיכרוני, הוא סרטון הקנייה. סרטון הקנייה זה סרטון קצר שמלמד חומר. אפשר לזהות אותו בעזרת האייקון הזה שנראה קצת כמו יוטיוב. זה סרטון של כמה דקות עם נושא מסוים שהילד יכול ללמוד לבד או בבית או מול המחשב או להשתמש בזה יחד על הלוח החכם כמו שאנחנו עושים עם ספר מונפש. יש בחנוכה כמה סרטונים כאלה, סרטון על הדלקת נרות שבעצם מדבר על מה זה חנוכיה, מה זה לא חנוכיה, מה זאת חנוכיה הכשרה, איך צריכה לראות חנוכיה הכשרה, כל ההלכות של החנוכיות. הסרטון השני, פרסום הנס, שמדבר על איפה מדליקים את הנרות, למה מדליקים אותם במקום שכולם רואים, המושג פרסום הנס. והסרטון השלישי מדבר על מתי מדליקים את הנרות. אז יש לנו כאן איך, איפה ומתי. מתי מדליקים את הנרות בחנוכה? עוד סרטון. לכל סרטון כזה מצורפת גם פעילות הבנה. אז את הסרטונים האלה אנחנו יכולים להשתמש בכל מיני דרכים. אתם מוזמנות להביע את דעתכם, מה לדעתכם הדרך הכי יעילה להשתמש בסרטונים. אבל יש פה כמה דרכים מוצעות, כמו שאמרתי. למידה עצמית, צפייה כיתתית, האם נעשה פליפ קלאסרום, נשלח את הילדים לצפות בזה בבית, כשיעורי בית, כהכנה לשיעור של מחר, או כסיכום לשיעור של היום, עם שאלה, או דרך אחרת, להשתמש בסרטוני הקנייה. מה אתם אומרות? איך הייתם משתמשות? מה נראה לכם הכי נכון? אני חושבת, בגלל שהם באים עם ידע קודם, הם ילדי כיתה ב', הם לא ילדי, כאילו לרוב, הם כבר למדו אולי אפילו בתלעם שנה שעברה, אז לדיבוב הזיכרון, אחרי דיבוב הזיכרון, אחרי שעובדים על זה בכיתה, זה טוב, וגם כפתיחה, כפתיחת נושא. ואז הם יכולים לבוא עם שאלות. אז זאת אומרת, כפתיחה, כצפייה כיתתית, על הלוח. לא, הייתי נותנת את זה אפילו לבית. הם אוהבים לפתוח את הלמפה בבית. אז זה משהו שהוא... ובאם אני נותנת להם פעילות אחת, הם עושים את כל הפעילויות שפתחתי. ואני אומרת להם, אם פתחתי סימן, אתם יכולים לגשת לשם. אתמול נתתי להם להאזין לקריאה של משהו, היום הם אמרו, עשיתי פעילות אחת, שתיים ושלוש. אז בכיתה אמרתי, מי שלא עשה שלוש, עושים שלוש, אבל... אני שמחה לשמוע. הם ממהרים לעשות, הם מאוד אוהבים את זה. אני שמחה לשמוע, אז באמת? אני הייתי מתחילה בשאלות. הייתי שואלת אותם, מה הם חושבים? ואחרי זה הייתי... היינו תופים את זה ככיתה. אבל קודם הייתי שואלת אותם. ואני שמתי לב שדווקא הילדים שאני נותנת להם לצפות בבית, הם לא צופים. יש אולי כמה, אבל הם לא... הם לא צופים בבית. אני לא יודעת למה, אני שלחתי את כל האינפורמציה להורים, הם מאוד עסוקים עם עבודה במתמטיקה ועבודה באנגלית שהם עושים, וספלינג זה על המחשב, וכאילו אנחנו תוספת.
על המחשב. את יודעת, אתמול במקרה בסרטון הזה שפתחתי, אני לא זוכרת עכשיו איזה סרטון, אבל זה היה דקה ו-18 שניות. אז אחד הילדים התחיל להגיד, יש לי מחר שחייה, לא יהיה לי זמן לשיעורי בית. אמרתי, ילדים, שמתם לב על הלוח, כתוב דקה ו-16 שניות. אתם חושבים שאתם יכולים לתת דקה ו-16 שניות להקשיב לסיפור? אני אפילו לא מבקש מכם לקרוא את זה, רק להקשיב. ואז חוץ ממנו, כל הילדים עשו את זה. אבל אני מסכימה איתך, הרבה ילדים הם מאוד עסוקים אחרי צהריים, והם מתחילים להגיד, אין לי זמן, אני לא יכול. אז כן, גיבוי בבית, בבית ספר, סליחה. אני חושבת שבגלל שילדים מגיעים מכל מיני רקעים אצלנו, אז לא היינו קודם כל סיור מוחות, נקבל תשובות מהילדים, ואז אחרי שנראה יותר מה קורה, נגיד להם, בואו נראה באמת איך מדליקים חנוכיה. ובתור סיכום כזה. אוקיי, אז כמובן אתם אומרות נקודה חשובה, איזושהי הכנה, הקדמה למקדת לנושא, אני הרבה פעמים בסרטוני הקנייה עוצרת באמצע הסרטון, וכאן יש את הדיבוב התלמידים להבאה באמצעות השאלה וכאילו ואחר כך התשובה. לפעמים דווקא אחרי שהריות נותן את ההקנייה, אני כן עוצרת ושואלת אותם מה הבינו מתוך זה ואיך באמת עושים, כדי גם לראות שבאמת... מבינים. דווקא, זה סרטון שהייתי פחות נותנת אותו בבית. דווקא בגלל שזה הקנייה, כאילו, לא יודעת, בעיניי זה פחות, כן יכול להיות ככיתה הפוכה, אבל יש דברים יותר מעניינים לבית. לא, נראה לי גם כן מבחינה כיתתית, ככה לפחות אם עושים את זה כולם ביחד, אז יש עניין של דו-שיח ולשאול שאלות. נכון. אם עושים את זה לבד בבית, אז זה יותר אני והסרטון. ככה לפחות, או שזה בתור הקנייה, שמראים את זה לכולם ביחד, זה יכול להיות לשמש ממש כמו הקנייה, ומאז משם להתחיל לשאול את השאלות באופן כיתתי. רמה, אני יכולה לשאול את כולם שאלה, זאת נעמה. האם מישהו אי פעם ניסה לעשות עבודה בקבוצות, זאת אומרת, לחלק את הכיתה לקבוצות עם המחשבים, ולצפות בקבוצה עם תמלילי השאלות שמופיעים בסרטון, ואז לראות בשיטת הג'יגסו, אם כל קבוצה יכולה ללמד משהו את החבר'ה אחר כך במליאה. אני יודעת שהם חבר'ה צעירים בכיתה ב'. התשובה שלי היא לא, אני לא עשיתי את זה. גם אני. אני לא עשיתי את זה. בכיתה שלי הם עדיין מאוד, כל אחד עם ה... זה קשה להם במיוחד בעברית. אני לא יודעת, עוד לא עשיתי את זה. אולי שווה לנסות, אבל לא עשינו. זה רעיון יפה. שווה לנסות. אני חושבת ממש עדיין לא הייתה הרבה הזדמנות. בסך הכל, זה פעם ראשונה שיש רצף של סרטונים שמאפשרים את זה. אולי אפשר אפילו בזוגות, לא בקבוצות. אולי אפשר לקחת את הסרטון הראשון כהזדמנות שהמורה מקנה איך לומדים תוך כדי ועם סרטון, ואחר כך לנסות לעבוד בקבוצות, ואז לראות איך זה מסתדר. אולי לנסות שיטת ג'יגסו גם בכיתה ב'. אוקיי, מעניין, בהחלט רעיון. אני חושבת שאנחנו הזמן שלנו ממש קצר, אני לא אספיק את כל מה שתכננתי, אבל מאוד מאוד חשוב לי להגיד עוד נקודה, אם כבר מדברים על כיתה הפוכה ועל דברים שעושים בבית, אז כמובן הילדים עסוקים וההורים גם סדר עדיפויות שלהם לא תמיד מתואם לשלנו, ולא תמיד גם זמן מחשב זה דבר שההורים רוצים לתת, אבל דווקא בחגים, ההזדמנות שלנו כמורים ליהדות ולמורשת, היא אפילו הזדמנות שהיא סוג של שליחות, להביא את המורשת היהודית הביתה. יש לנו כאן את סדר הדלקת נרות חנוכה, את השירים, הנרות הללו, מאוז צור, הדברים האלה שאם ילד ישמיע אותם בבית, וישיר עם האחים שלו, החיות שלו, מההורים, יש לזה ערך, מעבר ללימוד העברית, ערך של מורשת יהודית. והמשפחה, החג משתנה כאשר בעצם החג מגיע הביתה. אז רציתי להציע, דווקא בהקשר של חגים, לנסות לחשוב
לשלוח לשיעורי הבית את הדברים שיכולים להביא את המנהגים הביתה, גם למי שלא מכיר. לדוגמה, פעילות של סדר הדלקת הנרות, יש לנו כאן בגביש של מצוות ומנהגים, חטיבה שנקראת סדר הדלקת הנרות, אז ממש להגיד לילדים להקליט את עצמם בבית, ואז מי שבסביבה שומע, אם הוא רוצה או לא רוצה, שומע את הנגינות של הדלקת הנרות, או את השירים של מעוז צור, של הנרות הללו, הילדים ממש דרכם אפשר להביא את המנהגים ואת האווירה של החג אל הבית. אני יודעת שגם הספר, שמענו מאימא אחת שעשתה קארפול של ילדים לבית הספר, והילדים פשוט דקלמו את הספר בנסיעה. אסור ליהודים לשמור שבת, אסור ליהודים לאכול אוכל כשר. כלומר, הדברים הם, בגלל שהם עם סאונד ובגלל שהם חזותיים, הם מאוד מאוד מחלחלים אל הילדים והם חיים אותם. אז הסיפורים של החג, המנהגים של החג, דווקא הם באמת כדאי לנסות אותם לשים לב לשלוח גם לשיעורי בית ולא רק בכיתה, כדאי להרחיב את המעגלים של ההיכרות עם החגים. אני מאוד מסכימה איתך, אני שלחתי להם את הדוח שלכם על חגי תשרי להורים, והם מאוד התרשמו מזה. אז אני אשלח להם גם את חנוכה, וזה מרשים מאוד. אז אם את אומרת דוח להורים, אני אראה לכל מי שלא יודעת על מה את מדברת, בתוך המפגשים של כיתה ב', כי אנחנו כיתה ב', הכנו לכם מכתבים להורים לשלוח בסיום כל נושא, זה נמצא ברובריקה מידע להורים. אתם יכולות להדפיס משם מכתב להורים, או ב-PDF או ב-Word, איך שנוח לכם, לכל נושא. נעמה, אני לא רואה פה חנוכה. נעמה? חנוכה ממש נכתב אתמול סופית, ומחכים לאישור של שושי. אוקיי, בתנור. יעלה מהתנחה מהתנור, עד שתסיימו לכתוב את ללמד את חנוכה, הוא כבר יהיה כאן, אז בהחלט מומלץ להשתמש בזה. יופי. אז אנחנו ממש, נראה לי שהגענו לסיכום. כן. רציתי לשאול עוד דבר, איפה אני יכולה למצוא אונליין את הדף שמסכם, בחגי תשרי היה דף שמרכז את כל הפעילויות יחד עם החוברת ועם הפעילות שאונליין. איך אני שמחה ששאלת, כי זה מה שעשיתי הבוקר, והעליתי את זה למערכת. אני מאוד שמחה שזה שימושי, ולא סתם בזבזתי את הבוקר. בתוך הרובריקה של חנוכה, במפגשים, כן? מערכת המפגשים מוכרת לך, את יודעת להגיע אליה? כן. אז בתוך החנוכה יש כאן תוכן עניינים לחוברת בשילוב בית עולם. את מלמדת, נראה לי, חוברת מלאה, נכון? לא מקוצרת? יש לנו. מה? לחגים יש לנו. מקוצרת. מקוצרת. אז את פותחת את הקישור של המקוצרת, ואת יכולה להדפיס. זה עדיין לא מעוצר, כי זה הוכן היום בבוקר, אבל זה עבר לקנדה לייצור, ויהיה פה גם את האייקונים, אבל כרגע זה מספיק ברור. יש לך כאן את הכבישים, העמודים בחוברת, הפעילויות המתאימות במחשב, על כל התכנים של חנוכה, ואותו דבר קיים גם לחוברת המלאה. יופי, מעולה, תודה רבה. טוב, אז נהניתי מאוד לשוחח איתכם ולפגוש אתכם. מקווה שגם אתם נהניתם. תודה רבה. אפשר גם למצוא את זה בחוברת, בעמוד הראשון בחוברת, לא בחוברת עבודה של הנושאים, למשל חיי היום, אני חושבת שזה גם כן מותאם, הדפים בחוברת. בחיי היום, כן. בחיי היום גם כן, אבל... אבל לא בחגים. זה עוד לא קיים בתוך החוברת, ולכן אנחנו מכינים את זה אונליין. אוקיי, תודה. בבקשה. רמה? כן. רמה, תשארי איתי רגע, אני אראה לך איך להוריד את הקשקוש האדום הזה. כן, מה זה? תעשי רגע סטופ שר. תקחי את היפרון. יפה. עכשיו רגע, אני לוקחת לך את השר סקרין. את
לא, סליחה, לא, זה נמצא אצלך. יש לך בשר סקרין אחר כך, תראי, אנוטייט, את העיפרון. אוי, היי. את שומעת? אני שומעת. תעתי עכשיו את שר סקרין. אני עושה שר סקרין, כן. יפה. את רואה שיש לך עיפרון? אנוטייט. אוקיי. יש לך, עליו, יש לך שם אחר כך איזה חטא, קליר אול דראווינג. את רואה? עכשיו את יכולה לעשות איזה קשקוש עם העיפרון. יאללה, ביי, להתראות. ביי, להתראות, תודה רבה. ביי. תודה. נעמה, רגע. תודה רבה, ממש לימדת אותי דבר אחד. בסדר? כן. יש, תדעו לכם שהזום הזה חבל על הזמן. יש לי שמות כל מיני... אבל זה אחד הדברים שכשהילדים מקשקשים לי, אז אני מוחקת להם. זהו, אין לי מושג איך זה קורה, באמת. הנה, את רואה, יש עכשיו עוד קשקוש. זה לפעמים משחק מעצמו עם האייפד, עם הזה, מי שהוא לוחת, ברגע שאת עושה קליר אול דראווינג, זה מוחק לך הכול. מצוין. תודה רבה. זה באמת היה גם כן כיף לראות אנשים של מצווה כמו ענת ונעמה. פעם ראשונה שלי על הזום, אז באמת תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה רבה. נעמה, עם האוזניות, את יכולה להגיד לי מאיזה בית ספר את? S.A.R. S.A.R. מה שם המשפחה שלך? חורי. חורי, אוקיי. את נעמה חורי. נעים מאוד. נעים מאוד. ועדנה שרוני, את מבני שלום, נכון? כן, כן. עדנה שרוני רובינשטיין, כן. בני שלום בגרינסבורג. שרוני. רובינשטיין. הנה, ראה, מי עוד לא ענה לי באים בחני? למה דווקא עניתי בצ'אט? אני לא עניתי בצ'אט. חני ענתה לי, כן. מה זאת אומרת? רגע, ונעמה לגבי הצפייה בהקלטה? כן, לגבי הצפייה בהקלטה.